שלום לצעירים. אור יציג את המשתתפים בפאנל. אור, בבקשה, הבמה שלך. שלום, אני מאוד שמח להנחות את המושב הזה, שאני מבטיח לכם שהוא יהיה האופטימי ביותר מכל המושבים שנשמעו עד כה. והייתי רוצה להזמין את משתתפי הפאנל, קודם כל, את דוקטור זאב דגני, את גברת נדיה קינאנה, את פרופסור מוחמד דג'אני. נדיה קינאנה היא מנהלת שותפה בבית הספר יד ביד, אשר בירושלים. דוקטור זאב דגני הוא מנהל גימנסיה הרצליה בתל אביב. And Professor Dajani is an educational and researcher and many many other titles. ואני אומר רק מילה אחת או שני משפטים לפני שאני אתן את הבמה. חינוך יש לו משמעויות רבות. יש לו פירושים שונים, אבל אחד הפירושים העיקריים שלו בעיניי הוא מפגש. וחינוך הוא מפגש בין תלמידים, בין תלמידים למורים, וגם בין קבוצות חברתיות שונות. בתוך בית הספר, בין בתי ספר, בתוך החברה הישראלית. ואחד התפקידים העיקריים של מערכת החינוך היא להפגיש את הקבוצות השונות האלה ככל האפשר. וכמחצית השעה שלפנינו אנחנו ננסה להשיב על השאלה האם אנחנו עושים את זה, האם אנחנו רוצים את זה, האם אנחנו יכולים לעשות את זה. הפאנל יתנהל בערך כך, כל משתתף יקבל כ-4-5 דקות להציג את האני מאמין שלו בנושא הזה, ולאחר מכן אני אנסה לנתב את השיחה לשאלות בנושא. נדיה. מרחבה للجميع. بحب بس اتوجه واحكي رمضان كريم. اسمي ناديا كيناني, انا مديري الشريكي في مدرسه يد بيد. كوريم لي ناديا كيناني, انا مناله شطفه ببيت سفر يد بيد بيروشلايم. אני מתרגשת להיות נוכחת בוועידה, אבל תצחקו מה ריגש אותי הכי הרבה שנכנסתי למבנה, שהשומר לא ביקש ממני לפתוח את הבגאז' למרות שידע שאני ערבייה. אז אני באוטו מתרגשת עם המנהל השותף ואומרת, לא פתחתי בגאז'. אז זה עוד התרגשות שיש. אני 7 שנים מנהלת בבית ספר בירושלים, אני אימא ל3 בנות, 2 בוגרות של בית הספר יד ביד. אני אגיד שלשמחתי הבנות שלי זכו בהזדמנות ללמוד במקום במסגרת של יד ביד, והדבר הזה אני לא זכיתי לו. אני גדלתי בנצרת, נולדתי בנצרת וגדלתי בנצרת עד גיל 20. ידעתי שיש יהודים, אבל לא פגשתי באמת יהודים. הם היו בסביבה, מסביב, כאילו היו חומות מזכוכית בינינו, אבל אף פעם לא דיברתי עם יהודי עד גיל 20. ההורים שלי דאגו לשמור שאני לא ידע, לשמור עליי. השמירה הזאת חסכה ממני המון ידע, מידע, גם התמודדות. כשהגעתי לירושלים בגיל 20 ופגשתי יהודים פעם ראשונה, השוק הראשון היה שלא ידעתי עברית מספיק טוב, למרות שלמדנו מכיתה א'. השוק השני זה היכולת, הידע והביטחון שהייתה לסטודנטים היהודים מולי, ולא יכולתי להוציא מילה, לא בשום ויכוח, לא בשום אמירה. וחזרתי הביתה עם מחשבה, מה קורה כאן? מי אני?
מה אני עושה כאן, מי אלה מולי, מה הקשר שלנו, איך הם יודעים כל כך הרבה דברים, ואני, מה אני יודעת, אני גדלתי בית טוב, אז אני לא יודעת, אין לי את הביטחון הזה, ומאיפה הם יודעים. והתחלתי לחפש את הזהות האישית שלי, קודם כל, לדעת, להתעניין, לחקור, לשאול. החוויה הזאת העצימה אצלי את הרצון ליצור לילדות שלי מסגרת אחרת שתיתן מה שלא, מה שאני לא חוויתי. אני גדלתי בבועה חד משמעית, ורציתי שהילדות שלי יחיו מחוץ לבועה, יכירו, ילמדו, יחשפו, יתווכחו, יביעו דעה, ידברו בשפה שלהם בלי להסתיר, שידעו את השפה שלהם, את הדת שלהם, אבל גם להיות מספיק גמישות ופתוחות, לשמוע שפות אחרות, על דתות אחרות, והדבר הזה, אני זכיתי כאימא, ואני מדברת עד עכשיו כאימא. כמנהלת, נפל בחלקי לנהל בית ספר כבר שנה שביעית. זה מקום מקסים. הרבה אנשים לפעמים אומרים לי, אתם חיים בבועה, ואני, הטענה שלי שבחוץ זו הבועה. כי אנחנו בתוך מסגרת בית ספר מדברים על הכל. לא מפחיד אותנו לדבר על שום דבר, הכל, מהדברים הקטנים עד הגדולים. ואני חושבת שמנהל בית ספר יש לו כוח אדיר, גם צוות, לגעת בילדים ולאפשר להם את ההזדמנות הזאת. ומכאן אני רוצה לעודד את כולם, מי שיש כאן מנהלים, אנשי צוות, אנשים, להתחיל, לא משנה, כל אחד במסגרת שלו, לעשות משהו כדי שנשנה את המציאות שאנחנו חיים בה. תודה רבה. זאב? אני מבקש להיעזר בנייר, כי נראה לי. טוב, אילו היינו חברה דמוקרטית, פתוחה ואומנית, כך היינו צריכים לחנך לשלום. אני מניח שיש יותר מדרך אחת, אבל כך אני הייתי מחנך. חינוך לשלום הינו חינוך לאנושיות. העולם כפר גלובלי, שכונה, ועלינו להפוך אותו לקהילה, לחברה של שותפים, לצמיחה ותמיכה. לכן החינוך לשלום מקנה לתלמידים ידע, ערכים, דרכי התנהגות, כישורים, שיובילו לטיפוח אדם שהאכפתיות לסובב אותו, אנשים אחרים, סביבה אקולוגית, תרבויות אחרות, היא נר לרגליו. כך תבנה חברה הומנית המתמודדת עם בעיות שונות בדרכים לא אלימות. אבל היום, בהיותנו אזרחים במשטר שעושה צעדים מהירים מאוד מללאומנות לפשיזם, תפקידו של המחנך לשלום הוא להכיר את מאפייני הפשיזם ולטפח דרכים להתמודד איתם. אני מצטער שאני לא אופטימי וכך הלאה, אבל זה המצב שאני מרגיש אותו ואני רוצה לתאר אותו. אני מבקש להזכיר מספר מאפיינים בלבד של פשיזם שאני רואה אותו כצועד לקראתנו בצעדי ענק, ולהציג איזושהי תפיסת נגד למודל הזה שהולך ותופס כאן יותר ויותר מקום. קודם כל, אחד הדברים הבולטים ביותר שאני מזהה שמגיע לפתחנו בקצב מאוד מהיר, רק בימים האחרונים ראיתם את הסממנים שלו, זה סילוט האינטלקטואליות. קביעת קו מחשבה אחיד, שלילת מחשבה ביקורתית, פגיעה בחופש הביטוי, פגיעה בחופש היצירה. כשאני מכיל או מקבל או שומע או מוזמן להיות חלק מהעניין הזה, אני בבית הספר שאני עובד, יוצר את כל המאפיינים שהם אנטיתזה של העניין הזה. יותר ביקורתיות, יותר חופש, יותר ריבוי עמדות, וכמובן יותר ויותר עיסוק בחופש הבעת הדעה והיצירה. הנקודה השנייה היא שלילת הזכות להבעת תפיסות ביקורתיות, התייחסות לביקורת והתנגות כאל מעשה בגידה. אנחנו בבית הספר רואים ביכולת שלנו להציג תפיסות שונות, רבות, לא תמיד ולרוב, לא בקונצנזוס של הימים שעוטפים אותנו עכשיו, ואני מרגיש, ואני כאן גם כי אני מרגיש נתפס כבוגד בשל העובדה שאני מציג את העמדות האלה כתפיסות שהן תופסות לטעמי לפחות איזשהו מרחב אפשרי להמשיך ולהתקיים בחברה דמוקרטית שוחרת שלום.
הביטוי הנוסף שאני רואה אותו מאוד מאוד חזק זה ניצול מצוקה חברתית, הנצחת פערים והגדלתם במרכז לפריפריה ככלי לשיסוי קבוצות שונות בחברה הזו בזו, אליטיזם ובוז לחלש. אנחנו רואים את זה לאורך כל הדרך. היום כשמתקיים שבוע הספר העברי, כשהייתה החלטה, כדוגמה קטנה, יש כאן לכל ביטוי כזה דוגמאות למחביר, פשוט הזמן הוא קצר, אבל כשהתחיל שבוע הספר העברי והייתה החלטה לא לשתף את הפריפריה בעניין הזה, זאת הייתה החלטה שמנציחה את העניין הזה של ניצול ומצוקה חברתית. כמובן מיליטריזם והקרבה עבור המדינה. תפיסת המדינה כאישות על הנמצאת בסכנה תמידית, ולכן מגיל רך ילדים עוברים אינדוקטרינציה ברוח הלאומנות, אנחנו רואים את זה לאורך כל הדרך. מנטליות של מצור ובידוד, הקמת חומות של אבן וחומות של מחשבה כנגד העולם. אנחנו בבית הספר, מתוך התפיסה וההכרה שזה נחלת חיינו, יוצרים יותר ויותר קשרים ששוברים את החומות ואת הבידוד הזה. אנחנו עובדים, קודם כל בית הספר הוא בית ספר הטרוגני, 50% מתוכו הם ילדי שכונה, אבל 50% אחרים הם ילדים מדרום תל אביב, ערבים מיפו, וכחלק מהעבודה שלנו לפתיחה ולשבירת החומות שאנחנו בשום פנים ואופן לא מוכנים להכיל אותם, אנחנו עובדים עם בתי ספר פלסטינים, אנחנו עובדים עם בתי ספר באפריקה, ואנחנו עושים פרויקטים משותפים שאינם רק מפגש חד פעמי, אלא באמת באמת לוקחים עמדה ונוקטים עמדה בסולידריות כלפי רעבים באפריקה, ונוקטים עמדה כלפי בעיות של סכסוך בין מבוגרים ומנסים להתמודד איתם. אני בהחלט רואה את זה כאחת התשובות לעניין הזה. יש לי עוד נקודה אחת, וזה טיפוח דמות האויב, להשתמש באויבים אמיתיים, במקרה שלנו הפלסטינים כמובן, או באויבים מדומים, איחוד אירופי וכל מיני דברים כאלה. אני נזכר בספר של אומברטו אקו, להמציא אויב, יש פה איזה נרטיב יומיומי של לטפח, לזהות ולהמציא אויב, אם הוא קיים ואם הוא לא קיים, ולעשות אותו כמכוער, כבור, כשוחר מלחמה, כדלגיטימי. כל הדברים האלה מבחינתנו, אנחנו מנסים לשבור אותם ולראות באחר חבר, אוהב, ליצור איתו דיאלוג, ליצור איתו קשר. פתיחה מספקת. תודה רבה. תודה רבה. פרופסור טג'אני. I'm an educator and I strongly believe in education. To change people, in changing as a factor to change people. I took my students in 2004 to Brandeis University, and they met there for the first time Jewish students and worked with them. In 2006, I took my students to Antalya, where they attended a peace education conference and where they met also for the first time with Israelis from different sectors of society. In between 2009 and 2012, I took my students to Oberlin, where they studied where they worked with Israeli students and American students on democratic culture. But nobody noticed these things. Nobody noticed that the philosophy that lies behind, my philosophy that lies within education, is that education does not take place in the classroom. Education takes place outside the classroom. And so I was so shocked when I took my students to Auschwitz to learn about the Holocaust, that there was this outburst about it. And then I realized that the outburst was not bottom up, but was top bottom. And so it was not the people who were against Auschwitz or against the Holocaust or against learning about the Holocaust, but the incitement that did take place in order to show a point, a political point. My students, when they went to Auschwitz, it was a very educational experience for them. It was like Plato's Allegory of the Cave, in which you take someone chained in a cave and then unchain him when he was seeing things which are shadows, and then try to show him the reality. So basically,
these students, when they left Palestinian territories to go to Poland, it was like going out of that cave in order to see this reality for themselves, because they were brought up in an education that does not cover, that does not teach about the Holocaust, that does not teach about any Holocaust, any massacre. It only teaches that there is a Nakba, and there is, and this is the, this Nakba that happened in 1948 was the great catastrophe that the world have seen. Although an interview with some students now that took place when they were asked about what is a Nakba, many of Palestinians, many of them said something that happened in 1948. So it is about education, lack of education. And so it is this ignorance that we face. And this ignorance is now the big obstacle to peace. And so basically, to the students, this visit of Auschwitz was an eye-opener. Some Israelis claim that what the Palestinians showed was fake empathy. This is not true. It was genuine empathy. It was an empathy that they were shocked to see what horrible things did happen, and not only to Jews, but also to non-Jews. At the same time, the idea was to take Israeli students to the Heshe camp and have them meet with Palestinians from the 1948 Nakba, and in this way introduce them to the suffering and pain of the Palestinian people. In both cases, the idea was to study to what extent will empathy affect reconciliation. We are, as a Wasatiya movement, we are focused on the idea of reconciliation in midst of conflict. I have witnessed how much the Palestinians were affected deeply when they visited Auschwitz. One of them, when they were asking, why is it that we should learn about the Holocaust when the Israelis do not want to learn or have laws against teaching the Nakba? My response was simple: because you will be doing the right thing. There is this reciprocity all the time, that they want to see is what they are doing a reaction to the other. Now, what I learned from that experience is that Palestinians, what I call the big picture, small picture model, the Palestinians looked at the Holocaust when they visited the camp. They saw the guard posts, they saw the barbed wires, they saw the prisons, and they tried immediately to transport that to their own experience here. Professor Dajani. Yeah, okay. So basically, the idea was that they see the small picture of prisons, and then they do not realize the big picture in which Jews see the Holocaust, where actually the big picture is annihilation of a people, and the final solution, annihilation of civilization, of religion. So my role as an educator is actually to put them in the shoes of the other so that they can see the big picture rather than getting stuck with the small picture. So thank basically you. We are... Yeah, thank you. Thank you very much. אני ברשותכם רוצה להפנות שתי שאלות או שאלה שנפתח אותה לכדי, ננסה לפתח לדיון. לפני כמה חודשים פרסם מבקר המדינה דוח קשה, צריך לומר, על מדיניות משרד החינוך בכל הקשור לחינוך לדו-קיום, אני לא אוהב את המילה הזו, לחיים משותפים ולמניעת גזענות. ובעצם הדוח הזה מתעד החלטה, אני אומר, מודעת, של משרד החינוך שלא לטפל בנושאים האלה. אנחנו מדברים פה על תקופה ארוכה,
לא מדברים רק על בנט, גם לא על פירון, על תקופה ארוכה שבה משרד החינוך מעדיף שלא לטפל ולא להתמודד עם שתי הסוגיות האלה, למרות שהוא מצהיר על כך, למרות שהוא מצהיר ההפך על כך, למרות שהוא מצהיר כמעט כל בוקר עד כמה הוא מחויב. והייתי רוצה לשאול אתכם, אם אחרי כל כך הרבה שנים שמשרד החינוך מצהיר כמה הוא מעוניין בחינוך לחיים משותפים ומניעת גזענות, אבל לא עושה זאת, אולי צריך להגיד את האמת שהוא לא רוצה. בהקשר לדוח מבקר המדינה, לפני כמה חודשים ביקר שר החינוך אצלנו בבית ספר, ואחת מהשאלות הייתה איך מטפלים בבעיית הגזענות, ואז צחקתי, אמרתי לא מטפלים בגזענות. לא מטפלים בגזענות, אמרתי, אתה מביא קבוצות שהם לא נפגשו אף פעם, ואתה מפגיש אותם ביחד. הגזענות זה סימן להתנהגות מסוים, למצב מסוים. צריך להפגיש כמה שאפשר. שאתה לא יודע על האחר, אז אתה בונה תיאוריות, אתה מפנטז, אתה חי מפחדים, וכשאתה חי יום-יום, בבית ספר שלי כל יום ילדים בוגשים אחד את השני, הם נפגשים גם שיש מלחמה, ושיש מלחמה לצערי, ערבים ויהודים מתרחקים. אצלנו אין התרחקות, יש בית ספר למחורת. אנחנו באים, מדברים על הכל. עכשיו, האמירה הזאת מתבטאת גם בנושא שהיה לפני שנתיים, שמשרד חינוך החליט, האחר הוא אני. כל בתי ספר עסקו באחר הוא אני. אבל האחר שנוח לי איתו, שאני יודע להתמודד איתו. לא, הנושא היה הכי שטחי בעולם, למרות שבמהות שלו הוא הזדמנות. וכולם בחרו באחר שנוח להם איתו, ואף אחד לא עז, היו, אני בטוחה שהיו, אבל ברמה כללית, לא הייתה תעוזה ללכת לאזור שלא נוח. לקושי. למפגש עם האחר האמיתי. למפגש שאתה, הקונפלקט הכי משמעותי זה הקשר היהודי פלסטיני, ושם, שם הסוגיות המורכבות. צוות לא יודע איך לטפל בזה, הורים לא יודעים להתמודד עם זה, כולם בורחים מזה, וכדי להתמודד עם המצב הזה, משרד חינוך חייב להחליט על משהו מחייב בתוכנית הליבה. זה לא יכול להיות יוזמה. יש לנו עמותת יד ביד, לשמחתי, זו היוזמה של חיים משותפים, שוויוניים וזה, אבל צריך להיות משהו ממוסד, שמשרד חינוך מחייב כל בתי ספר בתוך תוכנית הליבה כדי לעשות את זה, ולא יזמות. זאב, אנחנו יודעים שיש הרבה, לא הרבה, אבל יש לפעמים יוזמות כאלה ואחרות ברמה של בתי הספר, אבל האם הן מתגבשות לכדי מדיניות אחת סדורה? האם הן מתגבשות לכדי יבשת אחת סדורה? ומה צריך לעשות כדי שזה יתגבש? אני לא כך יודע לענות לך על השאלה הזאת. אני חושב שהתפקיד הכי חשוב של משרד החינוך במדינות נאורות זה בעיקר לא להפריע. ולאפשר למחנכים בכל הקשת, לא דווקא מחנכים כמונו, גם מחנכים אחרים, לעשות את מה שמאמינים שהם צריכים לעשות. ובעניין הזה התפקיד שלו הרבה יותר חשוב מאשר לצקת איסורים או הנחיות או הנחתות או ועדות ביקורת, פיקוח, הגבלה של חופש הביטוי. ובמובן הזה אני חושב שיש לנו בעיה, כי מה לעשות, עדיין משרד החינוך הוא מממן אותנו, וכשהוא משמיע את תפיסת עולמו, הוא יוצר, גם אם אחר כך הוא לא מקים את הוועדות, אפרופו הקוד האתי, אפרופו ועדות הפיקוח בבתי ספר, אז הוא כבר הקים אותם. ואז הוא יוצר בעצם הפחדה וכמובן הסנאה וכל מה שמתבקש מהעניין הזה, ומונע מאיתנו המנהלים אפילו לתרגם במובן של הסוציאליזציה את התפיסות של הערכים המשותפים שלנו, ובמובן הזה אני חושב שהנזק הוא הרבה יותר מהתועלת. פרופסור דג'אני, what would you recommend how to promote education for peace in the Palestinian schools first of all? Actually, I would suggest that it should be in both Palestinian and Israeli schools. We should move from national education to peace education. And in this way, ignorance is the enemy. And ignorance is the enemy. We do not know much about each other.
we Muslims don't know much about Judaism, Jews do not know much about Islam, and I think that part of the problem is this ignorance, and we need to promote this type of education that will bring us together, that will narrow the bridges between us and build bridges of understanding between starting with the young kids and going up to the universities. I would suggest that the universities should include within its programs programs about reconciliation and empathy and peace, and in this way we will have experts who will go back as multipliers to the schools and teach in the schools these topics. We have to educate our children, and in this way we can look for the future in which we can live in and coexist together. אני מרגיש שמה שמשותף פה בין כולנו באמת זו הנאיביות והאמון באדם. אבל מה לעשות, ביום יום קשה מאוד לחוות את החוויות האלה. אני רוצה רגע ככה להתחבר אל פרופסור דג'אני, שכחלק ממהלך מאוד אמיץ ומאוד חשוב הוא לקח את הסטודנטים שלו למסע באושוויץ. ואני רואה בזה אקט שכמובן גם ההיפוך שלו וההדדיות שלו הם מאוד מאוד חשובים, אבל אני התכוננתי ברצינות למפגש הזה, ותוך כדי החיפושים מצאתי פיוט מאוד מעניין של רבי דוד בוזגלו, קוראים לו אתם יוצאי מערב, וזה פיוט לחג המימונה, שלפעמים אנחנו קצת מגחכים ולא כל כך יודעים את המקור שלו, ואני רוצה רגע להקריא את הפיוט הזה, הוא מאוד מאוד קצר. ולא ניכר העברי לפני אחיו האגרי, אם עירוני או כפרי, רוח כולם נכונה, שם תושתשו התחומים בין ישראל לעמים, אלמלי אנשי דמים אשר על המדינה אמה המגוגגים, מוסרים עמם לאורגם כי לכתרם דואגים, לא ננפש נענה, עזבו ריבות, ריבות ומרורים לעד ולדורי דורים, ועל שלום ודרורים קריאת אוי תחדלנה. הפיוט הזה הוא פיוט שמדבר על המימונה, שאחרי שהחג נגמר, יהודים וערבים במרוקו נפגשים ביחד, אלה לובשים את בגדי אלה, והם מתערבבים ושוב חוזרים להיות בני אדם לאותה קהילה, לאותה חברה, בלי הפרדה של דת מפרידה. וזאת נקודה מאוד מאוד חשובה. ההדדיות הזאת והחילופים האלה הם תנאי מאוד מאוד חשוב ליכולת שלנו לעבור להרבה כוונות טובות שאנחנו מדברים עליהן, אבל קשה לנו ביום יום לתרגם אותן. נדיה, אנחנו מכירים היטב את משרד החינוך על צבא מפקחיו ותקנותיו, אבל דווקא מתוך המקום של מנהל בית הספר, של האוטונומיה הבית ספרית, הייתי רוצה אולי לקראת סיום שתגידי מה כן אפשר לעשות בנושא של חינוך לשלום ובניית גזענות. אני קצת חולקת עליך לגבי העניין של שיעזוב אותנו משרד החינוך לנפשנו. אני חושבת שצריך להיות משהו ממוסד. אני לא אוהבת את המילה מוסד, אבל ממוסד כן אני אוהבת, כי זאת צריכה להיות אג'נדה כוללת. לא יכול להיות שחלק מבתי ספר כן יוזמים על דעת עצמם, אם יש להם משאבים, יש להם יכולות, הם חיים בתנאים מסוימים, והם יכולים ליזום כי יש להם משאבים, ואחרים שאין להם או לא חשבו, זה לא יודעים לעשות את זה, אז לא יעשו. משרד חינוך צריך לאמץ את האמירה הזאת עם אוטונומיה. אני מסכימה, כל מנהל רוצה את האוטונומיה, אבל מאוד חשוב שהמשרד יחליט על תוכנית, אפילו לא תוכנית, להקצות 4 שעות שבועיות, לשיח היהודי-ערבי. בתוך זה יש מיליון דברים לעשות. הוא צריך להכשיר צוות, הוא צריך לעודד כתיבת תוכניות. הרבה מהתוכניות שיש לנו בבית ספר זה הצוות בונה. אנחנו לא מביאים מרצים חיצוניים. הצוות שעובד יום-יום עם הילדים, הוא בונה את התוכניות. והדבר הזה צריך להיות באמירה של הממסד כדי. בינתיים אני בבית ספר שלי צועדת, אני לא מחכה לתוכניות, אבל מאוד חשוב שתהיה אמירה יותר ממסדית. אני רוצה לסיים בסוג של שאלה שלי, ואם אחד מכם או שלושתכם תרצו להגיב עליה, אז מה טוב. והשאלה שלי היא,
האם יכול להיות שהתלמידים, יהודים, פלסטינים, יהודים וערבים כאחד, אשר צועקים מוות לערבים או מוות ליהודים, או הבנתם את העיקרון, הם בעצם התלמידים המצטיינים של מערכת החינוך. הם אלה שהפנימו את המסרים העמוקים של תוכניות הלימודים, שלמדנו בזכות הרבה שנים שצריך לעדן אותם, אבל הם בהבנה מצליחים איכשהו לבטא את מה שאסור לומר בכל רם. ואם כן, אז מה אפשר לעשות? אבל ההערה נורא קצרה מכל אחד מכם, בבקשה. אני אגיד שרק תבוא יום אחד לבית ספר שלנו, כל הזמן יש ויכוחים, כמעט ולא מסכימים. ממש, כמעט לא מסכימים, אבל מדברים, פותחים הכל. אין ילד שישמע מישהו, יגיד משהו, ויגיד, שמעתי, השתכנעתי. הוא ילך לשאול, הוא ישאל מישהו אחר, הוא יקרא משהו אחר. ככה הדינמיקה עובדת. ואני חושבת שילדים מצטיינים הם ילדים שיודעים לקרוא את המציאות באמת. לא חוכמה שכלית של אינטליגנציה, של ציונים, אלא מי שיודע לקרוא את המציאות באופן רחב ומכיל עם כל הקבוצות שיש. אני חושב שהם תלמידים מצוינים, הם באמת מקשיבים לקולות שנשמעים מחוץ לבית ספר, כי בית ספר הוא שולי בתוך החינוך, והם מפנימים את מה שהם שומעים, שנאה ופחד ובורות וגזענות. זה רק אומר שלפוליטיקאים יש המון המון כוח, ואם ישנו את השפה ואת הסגנון וידברו על אמון ועל אחווה ועל חיים משותפים, התלמידים יפנימו את זה. לכן אני מרגיש כחומה בצורה כנגד הקולות של הפוליטיקאים בתוך בית הספר, לא לתת לקולות האלה להיכנס, ולעומת זה לייצר קולות של שיתוף ואחווה. We have inherited this conflict from our grandparents, and I hope that we will leave a heritage of peace for our grandchildren. Thank you.